אז בוקר טוב לכולם, אנחנו נמצאים היום ביום שישי, כי טוב, כאן במושב קשת. יש לנו את הכבוד לארח את הקבוצה משדרות שהגיעה אלינו הפעם. ונמצאת איתנו פה נטלי בוחבוט, נטלי ובעלה משה. משה נמצא כרגע בבית כנסת, ואני אוכל לשאול אותה שאלות גם קצת בעברית, גם קצת באנגלית, כדי שנבין פחות או יותר מה עובר על האנשים האלה היקרים בשדרות. אז נטלי, קודם כל, ברוכים הבאים מאוד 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 לרמת הגולן. תודה רבה. עם כל הלב שלנו. שידעו באמת באמת שאנחנו עושים את זה עם כל הלב, והצפון והדרום זה אחד. אנחנו, עם ישראל זה עם אחד, אין חלוקה. דרום, צפון, מרכז, מערב זה אחד. נטלי, קודם כל, איך ההרגשה של ה-18 חודשים האלה, בתור אימא לילדים, איך ההרגשה עם המתח הנוראי הזה שאתם חווים בדרום? בעברית בשלב זה. אז אנחנו כבר, זה לא 18 חודשים, אנחנו גרים בסדרות כבר 11 שנים. אבל כן, בתקופה האחרונה זה ככה עוד פעם גל של בלגן. לילדים אין סדר בחיים. הם יכולים לקום בבוקר ואין לדעת אם נשארים בבית, אם הולכים לבית ספר. השגרת חיים שבסדרות היא לא שגרת חיים שקורית 50 דקות צפונה. וזה מצב שהוא... זאת אומרת, זה מתח נוראי, נכון? מתח נוראי, כן. ושינה זה לא שינה. שינה זה לא שינה, זה... אנחנו, אני אגיד לך מה, אנחנו כן מנסים לשמור על איזושהי יציבות בבית, כי זה בסך הכל ילדים ומשפחה, ואנחנו רוצים לשמור על כל מה שקשור למשפחה נורמלית, אבל המצב הזה הוא פשוט, הוא לא נורמלי. נטלי, איך אתם מרגישים ביחס ל... מה שהממשלה עושה, או מה שה... או ממסד הביטחון, איך אתם מרגישים? תראה, אנחנו גדלנו על ערכים של לסמוך. לסמוך על הרשויות, לסמוך על הממשלה, לסמוך על כל מי שממונה מעליך, על המנהיגים, אנחנו סומכים. זה המוטו. עם החיים אתה מבין שצריך לעשות הפגנות כדי לעורר את הדברים, שצריך לבוא מלמטה כדי שדברים אולי ייראו אחרת, שיפעלו אחרת. אתם מרגישים קצת אדישות בארץ מצד העם? טיפה אדישות? בין מובנים מסוימים? לא נעים להגיד את זה. להגיד את החופשי, זה חשוב שידעו. לא נעים להגיד, אבל באיזשהו מקום, כן. וזה בצד שני, שגם בטח נטלי תאשר, ומצד שני יש יהודים מדהימים שפותחים את הדלתות, משפחות פרטיות שפותחות את הבתים שלהם. אנחנו עבדכם הנאמנים גם כן, עמותת לחיים מוציאה באופן קבוע. ויש יהודים שמתפללים יום ולילה עבור האחים שלנו והאחיות שלנו בשדרות. זה אתם בטח גם מרגישים, נכון? שיש, בכל זאת גם... יש חיבוק. יש חיבוק גדול ו... השאלה האחרונה, בהקשר העברי, איך זה בכל זאת לקחת קצת פסק זמן ולהגיע לצפון, איך הרגשה פה, אפילו שאתם רק הגעתם אתמול, איך הרגשה של לילה ראשון ככה קצת משקר? אפשר להגיד, איך שיצאנו, נכנסנו לכביש 6, זה כבר עשה את שינה את המקום במוח, ועכשיו זה ככה הרבה יותר נעים, הילדים ישנו טוב, ישנו כל הלילה. ברוך השם. כן, והמקום מהמם ונעים וכיפי, ובאמת, כיף, הרגשה טובה, הרגשה נעימה, הרגשה של נחת, זה מה שהיה. אז הנה נטלי סיכמה את זה בצורה מאוד יפה בעברית, ואנחנו יודעים להוקיר את הצורך הזה, לישון כמו שצריך, שיהיה גם... באמת כמה ימים של טיפה שפיות כדי לעורר את הבטרים מחדש. אנחנו מודים לריבונו של עולם על הניסים הגדולים שהוא עושה בעם ישראל. אין עוד מלבדו, ועם ישראל צריך להיות מאוחד, מאוחד, מאוחד בתקופה הזו. אין ימין, אין שמאל, אין דרום, אין צפון, כולנו לב אחד. תודה רבה לכולם. שבת שלום.